שלום וברוכים השבים לערוץ היוטיוב שלי. אני ברדדי ואני מאמנת להתמודדות עם חרדה, דיכאון, דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה. והיום בסרטון אני רוצה לדבר על אנשים שחווים דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה בפעם השנייה. חוו את זה פעם אחת ופתאום זה חוזר פעם שנייה והם לא מבינים למה. בפעם הראשונה הצליחו לצאת מזה בכוחות עצמם או דרך טיפול, הכל היה טוב ויפה. בפעם השנייה הם לא מבינים למה זה חזר. בואו נבין ביחד למה זה יכול לחזור, כי זה פחד של הרבה אנשים, שזה באמת פתאום יחזור. בואו נבין מה צריך לעשות כדי שזה לא יחזור. אז בואו נעשה קודם פתיח קצר ונתחיל. דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה זו תחושה של ניתוק. ניתוק מהמציאות או ניתוק מעצמי. זו תוצאה של חרדה מאוד מאוד גדולה. זה מגיע כתוצאה מהמנגנון של הסכנה ההישרדותי, שאומר שאנחנו נמצאים בסכנה, ואז הוא מפעיל חרדה, או אם הסכנה ממש ממש גדולה ונמשכת, אז הוא מפעיל את המצב של הדיסוציאציה, שזה הדה-פרסונליזציה והדה-ריאליזציה. זה אותו מנגנון שמפעיל חרדה, או דיסוציאציה, ולכן אני תמיד אומרת שדה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה מגיע מחרדה, כי זה בעצם מגיע מתוך המנגנון ההישרדותי, שאומר אנחנו כנראה נמצאים במצב של סכנה. אז כדי לצאת מהמצב הזה, אנחנו צריכים לצאת מהמצב של הסכנה, לשכנע את המוח שלנו שאנחנו לא בסכנה, שהכל בסדר, שאנחנו בטוחים, שהכל טוב, אין סיבה לפעול בצורה הישרדותית, ואז המנגנון הזה, ברגע שהמוח מבין שהכל בסדר, המנגנון נסגר, חוזרים לשגרה. יש אנשים שחוו דה-פרסונליזציה, דה-ריאליזציה פעם אחת, מהתקף חרדה, מאישון, משהו שהוביל וגרם להם לחוות את זה. ואז הם הצליחו לצאת מזה בכוחות עצמם או דרך טיפול. אחרי כמה זמן, מה שקורה זה שזה יכול פתאום לחזור. אם אנשים חוו את זה ויצאו מזה בכוחות עצמם וזהו, והמשיכו בחייהם, יש סבירות גבוהה שהדבר הזה יחזור מכמה סיבות. אם הם היו בטיפול וזה עדיין חזר, אז זה כנראה חזר בגלל שהטיפול לא נעשה עד הסוף, ויש לזה גם סיבות. אז בואו נבין מה הסיבות, כדי שאם אנחנו עכשיו חווים את זה, אנחנו נדע לעשות טיפול טוב ומדויק, שבאמת יפתור לנו את זה, שזה לא יחזור לנו שוב בהמשך. אז כדי לפתור מצב של דה-פרסונליזציה, דה-ריאליזציה, יש כמה דברים שצריך לטפל בהם. 3 דברים עיקריים. יש את הפחדים שנוצרו אחרי זה, הפחדים המשניים, הפחד שאני משתגע, הפחד שאני אתקע ככה כל החיים, הפחד שהמחשבות המוזרות האלה יישארו לנצח, שהתחושה הזאת תישאר לנצח. אלה הפחדים המשניים. אלה הפחדים שמתעוררים אחרי שזה התחיל. הפחד מהתחושות האלה, כל זה, אלה הם הפחדים המשניים. הדבר השני זה החוויה הטראומטית. האירוע שיצר את כל זה, הפעם הראשונה שהרגשתי מנותקת, הפעם הראשונה שהרגשתי התקף חרדה מאוד גדול. החוויה הראשונית שבעצם גרמה לזה להתחיל. זה יכול להיות הבוקר שהתעוררתי והרגשתי פתאום שמשהו מוזר קורה. זה יכול להיות אולי החוויה שחוויתי תוך כדי שישנתי, זה יכול להיות ההתקף חרדה שפתאום היה לי בבית או אצל חברה או בקניון או לא משנה מה. זה בעצם החוויה הטראומטית, וגם בה צריך לטפל. כי כל עוד היא קצת עושה לי לא נעים, קצת. אם אני חושבת עליה, אז עושה לי כזה, עושה לי לא כזה טוב, אפילו קצת. ואם היא עושה הרבה, אז בכלל צריך לטפל בה, כי היא משאירה חוויה טראומטית שחרוטה אצלנו ותפעיל אותנו. בעצם היא הופכת להיות כמו איזה חומר נפץ שיכול להתפוצץ בכל רגע. טריגר שיבוא בעתיד ויהיה קשור לזה, יפעיל את החומר נפץ הזה. לדוגמה, סיפורים אמיתיים. מישהו שחווה דה-פרסונליזציה, דה-ריאליזציה אחרי עישון. עישון כמובן אני מדברת על קנאביס בדרך כלל, אבל יש כל מיני. וזה בסדר. אנחנו לא צריכים להיות ספציפיים. חווה דה-פרסונליזציה, דה-ריאליזציה אחרי עישון. הצליח לצאת מזה, בכוחות עצמו, עם טיפול, הצליח לצאת מזה. אחרי 2-3, הרגיש כבר יותר טוב, ישב עם חברים וזה, כולם ישנו, ואמר יאללה, למה לא? למה שאני לא אשן גם? ישן וזה חזר לו שוב. למה זה חזר?
עכשיו, לפעמים אנשים חוששים שאולי החומר לא טוב, השתגע, עשה לו משהו בראש, אבל אנחנו רואים שהחומר הזה, זה חומר שהרבה אנשים אחרים גם ישנו אותו. זאת אומרת, הוא ישב עם מעגל של חברים, וכולם היו בסדר, אז הבעיה היא לא בחומר עצמו. אז מה קרה? ואז במקרים האלה, מה שקורה בדרך כלל, כמובן, זה לא הבחנה כללית, כל אחד צריך רגע לבדוק את הסיפור שלו בפני עצמו, אבל מה שקורה זה שהאירוע, החוויה הטראומטית לא טופלה, ולכן ברגע שהוא ישן, זה הפעיל את הטריגר במוח, שהפעיל את כל החומר נפץ הזה, הפעיל חזרת המנגנון הגנה, שאמר, אופה, אנחנו בסכנה, כי זה מסוכן, והנה לקחנו את זה, ועכשיו יקרה לנו כך וכך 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 וכך, ואז נכנסים ללופ חדש. בדרך כלל שזה מגיע בפעם השנייה, קשה יותר לצאת מזה, בגלל שהבן אדם בדרך כלל הוא בטוח שזהו, זה נתקע. אנשים בדרך כלל שחווים את זה בפעם השנייה, ממש מתנגדים ללכת לטיפול. הם בטוחים שזהו, אם זה חזר פעם שנייה, אז זה לנצח. והסיבה פשוט שזה חזר בפעם השנייה, זה בגלל שבפעם הראשונה זה לא טופל עד הסוף כמו שצריך. חוויה הטראומטית מאוד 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 חשוב לטפל בה. זו יכולה להיות סיבה שיכולה לגרום לזה לחזור בעתיד. גם אם הייתם בטיפול והמטפל לא טיפל בפעם הראשונה, כאילו זה היה אירוע טראומטי, אם הוא לא טיפל בחוויה הזאת, כאיזשהו אירוע טראומטי שצריך באמת לטפל בו ולהתייחס אליו, אז זה יכול לחזור, זה יושב שם כמו איזה חומר נפץ, שמחכה לגירוי הכי קטן, כדי להתפוצץ שוב חזרה, ובדרך כלל כשזה מגיע בסבב השני זה מגיע קשה יותר, כי אז גם אנשים מרגישים שזהו, אני אתקע ככה כל החיים, וזה בחיים לא ייפטר, ואני כבר עייף, וכמה אפשר להילחם, וכמה זה, הם מאוד מאוד מותשים מזה, הם מרגישים שזה משהו עכשיו שיכול לחזור שוב ושוב ושוב, והם מאבדים גם את המוטיבציה ואת הרצון באמת לטפל ולפתור את זה. אני חוזרת למה שאמרתי מקודם, שאמרתי שיש את הפחדים המשניים, יש את החוויה הטראומטית, ויש את הפחד שהוביל לזה. הפחד שהוביל לזה גם לא צריך לתת יחס. צריך להתייחס אליו, להבין אותו. זה משהו שאנחנו בדרך כלל נדע יותר רק אחרי שכבר יהיה הרבה יותר איזון מהתחושה של הניתוק, רק אחרי שאנחנו נפתור את הפחדים המשניים, אז אנחנו נוכל יותר לראות באופן גלוי, יותר להבין מה היה הפחד שהוביל לזה, מה קרה שם. מה בעצם הניתוק הזה בא ללמד אותנו? כי זה מנגנון הגנה שמופעל מרגש מאוד גדול. לפעמים אנחנו נגלה שהיינו יותר מדי חסרי ביטחון, והניתוק, מה שהוא יעשה, הוא יבוא לעזור לנו להוציא את הביטחון שלנו, לפרוח החוצה. יכול להיות שהיה לנו חשש מאהבה נכזבת, יכול להיות שהיו שם כל מיני פחדים. הניתוק מגיע בגלל איזשהו פחד שיוצא מפרופורציות והופך להיות למסוכן. אז אנחנו צריכים לאתר מה מסוכן ולהבין שהוא לא מסוכן. אנחנו לפעמים צריכים ממש לעשות את זה בצורה אקטיבית, לדבר על עצמנו ולדבר על זה ולהגיד, וואו, אוקיי, זה לא מסוכן. זה עוזר להעביר את הידע הזה למוח, ממקום שכאילו אני יודעת, מקום שאני באמת אני יודעת ואני גם מבינה שזה חשוב. אז אלה שלושת הדברים שצריך לעבוד עליהם. בטיפול טוב, בדה-פרסונליזציה, דה-ריאליזציה. גם אם בן אדם מצליח לצאת מזה בכוחות עצמו, כדאי עדיין לגשת לטיפול. זה לא צריך עכשיו להיות טיפול של שנים, אנשים חושבים שצריך עכשיו להיות מטופל 20 שנה, וזה לא הכוונה. בעיקר אם בן אדם כבר יצא מזה בכוחות עצמו, טיפול ספציפי ממוקד, אפילו טיפול דרך התת מודע, עם NLP, מישהו שמתעסק בטראומות ובחרדות, או IEMT, או EMDR, או היפנוזה, או יש כל מיני טיפולים שהם פשוט טיפולים בתת מודע, פשוט לטפל דרך התת מודע בחוויה הטראומטית הזו. גם בקורס הדיגיטלי המלא שלי יש שם כמה כלים שונים שעוזרים ממש, שממש תרגילים שעושים ביחד איתי, שממש עוזרים גם לפרק את החוויה הטראומטית הזו. אז זה ככה משהו מאוד חשוב. אם זה חזר לכם פעם שנייה, תחשבו על זה. יכול להיות אולי שלא טיפלתם בחוויה הטראומטית, ואם לא טיפלתם בחוויה הטראומטית, אז כנראה שבגלל זה חזר הפעם השנייה, ומה שצריך עכשיו לעשות זה פשוט לסיים כמו שצריך את הטיפול בחוויה הראשונית ובחוויה השנייה. וזהו, ולחזור לחיים שלכם.
אם הסרטון הזה עזר לכם, תעשו לייק ותגיבו כדי שהוא יעזור גם לאנשים אחרים שצריכים לשמוע את זה עכשיו וזה יוכל לעזור להם. אם אתם לא עוקבים אחרי הערוץ, אז כמובן לחצו עכשיו וירשם כמנוי בכל יום שאני עולה סרטון חדש. ונראה אתכם בסרטון הבא, כן? ביי!